אור החיים הקדוש אומר, כותב בפרשת קורח, ואומר שלקדוש ברוך הוא יש דרגות של חפץ ורצון בבריאה. פירוש הדבר, יש דברים שהוא רוצה, ויש דברים שהוא עוד יותר רוצה, ועוד יותר. אומר, המדרגה הראשונה מלמטה למעלה, בדרגות החפץ של הבורא זה, זה השיר והשבח העולה משירת המלאכים. הקדוש ברוך הוא שמח בשירת המלאכים. גבוה מזה, זה התפילות והשבחים שהצדיקים בגן עדן משבחים את הקדוש ברוך הוא. ואומר אור החיים הקדוש בלשון הזאת, ועליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, זה השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה. ומדוע זה יותר גדול מהכל? אומר אור החיים הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא יודע עד כמה היצר הרע שנמצא בתוכנו ואיתנו, ולא מפסיק להילחם כנגדנו, כמה קשיים הוא עושה לנו. על כן אומר רבנו, אומר אור החיים הקדוש, שכל תנועה שאדם עושה בעולם הזה, בכל מאמץ, זה בשמיים, זה מסירות נפש, ולכן השיר והשבח והתפילות שעולות מפינו, בשעה שאנחנו נמצאים בעולם הזה, זה עליון וחשוק אצל הבורא, אצל הקדוש ברוך הוא למעלה מן הכל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.